רצו לחפוך עליהם את הדת שלהם, את האידיאולוגיה שלהם. הם רצו שכל היהודים לא ישמרו את התורה המצוות כמו שצריך. הם היו הולכים הרבה לפי השכל. למשל, אנשים חושבים שכשרות זה משהו שקשור עם היגייני, משהו שזה טוב לגוף. לא דווקא. אומר, אומר לכם, יש פה בברזיל בתי חרושת, מפעלים גדולים שעושים חזיר, פאג'יה, דברים כאלה. אני מבטיח לכם ששם יש יותר היגייני מאשר בשר כשר שאנחנו אוכלים, זה בטוח. אבל בכל זאת זה לא כשר. זה עניין של כשר, כמו כל המצוות, זה משהו רוחני. זה חוק שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, לא בגלל שזה יעשה טוב בגוף, בגלל שזה, זה בגלל שזה חוק שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אנחנו קוראים בתפילה של חנוכה להעביר מחוקי רצונך, שהיוונים רצו שהיהודים לא יקיימו את החוקים. מה פירוש חוק? חוק זה דבר שמעל השכל, זה דבר שמעל השכל. אז זה העניין של חנוכה. אנחנו רואים גם כן בשמן, יש הרבה שנוהגים להדליק נר חנוכה בשמן, לא בנר בשמן, למה בגלל שהנר היה עם שמן זית, כי הוא כסוד נר, היה עם שמן זית. אנחנו רואים שכששמים שמן על מים, השמן צח, הוא לא מתעבד עם המים. אותו דבר זה חוכמה של התורה, העניין של התורה הוא תמיד מעל הכל, לכן אנחנו חוגגים את החנוכה, קרו כמה ניסים. הנס הראשון שהיה זה היה הניצחון של עם היהודי. מדובר, כמו שאנחנו אומרים בעצם, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים. היהודים היו מעט, לא היו מאורגנים, לא היה צבא מאורגן, ובכל זאת ניצחו את היוונים. אחר כך, נר שמצאו פח שמן, פח מלא שמן, שהיה מספיק להדליק את המנורה יום אחד. נס היה שהדליקו את המנורה 8 ימים. לכן אנו חוגגים את חנוכה 8 ימים ואוכלים סוכנות ועם שמן, אבל העיקר זה לדעת שאידיאולוגיה של התורה היא נצחית, אף על פי שהרבה אנשים ניסו ומנסים, וגם לכל אחד יש לו יצר הרע בפנים שאומר לו אל תעשה זה, אל תעשה זה, נהיה כמו כל הגויים, לא צריכים את האידיאולוגיה של התורה. הלקח שלומדים מחנוכה לא, שהיהדות זה משהו נצחי, וכמו שהיה בימים ההם בזמן הזה, שהקדוש ברוך הוא עשה לנו ניסים, שיהיה גם כן בימים הללו ניסים, בפרט בארץ ישראל, כולם יודעים את המצב, על האש, על ידי כך שפרצה, מעניין שהתחילו מחוץ לארץ, יש קטע במידה שאנחנו מבקשים גשם מאת הקדוש ברוך הוא. אז בחוץ בארץ ישראל כבר ביקשו את זה שבועיים אחרי שמחת תורה. בחוץ לארץ התחילו במוצאי שבת הזאת, התחילו לבקש ותן טל ומטר לברכה, אתמול כולם ראו שהקדוש ברוך הוא ענה לנו מטה ומטה בברכה, היה גשם חזק שטפון והרבה מקומות בעיר יש בוסים, יש כל מיני דברים, אז שיהיה גשם בארץ, שיהיה רק שלום בארץ, והקדוש ברוך הוא ימלא משלות בן לטובה ויחזיר חילת שמית וכל הנעדרים לבית שלהם. הם תקועים, בריאים ותקועים גם. בריאים ותקועים לבית. כן, בטח, בריאים ותקועים, ושכל אחד באשר הוא שם יראו רק דברים טובים. יש עניין שמוסבר בחסידות שקוראים לזה בירור מתוצאות. בעל שם טוב הסביר, בעל שם טוב קרה לפני 300 שנה הזו, והשנה זה 250 שנה להסתלקות של בעל שם טוב. בעל שם טוב אמר שיש עניין שיהודים צריך לברר מתוצאות. מה זה לברר מתוצאות? על ידי שיהודים מגיע למקום ועושה ברכה על כוס מים פשוט, הוא מעלה את המתוצאות של המקום. היות ואני דרך כלל פה, אני קבוע פה בריאו, ואתם, ברוך השם, חלק חיילים בכל ברזיל, הולכים בכל מיני מקומות, שאף פעם לא שמעת עליהם שאי כפה, דברים כאלה, התחלתי לשמוע דברים כאלה אחרים.